בשמיים אומר לנו, אבל הנחמן ואפילו בהסתר שבתוך הסתר בוודאי גם שם נמצא השם יתברך ואפילו בהסתר שבתוך הסתר בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. איי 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 למה חיי החיים הקשים העולים עליך. אני אומר למה חיי החיים הקשים העולים עליך. אני ואפילו בהסתר שבתוך הסתר בוודאי גם שם נמצא השם יתברך ואפילו בהסתר שבתוך הסתר בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. איי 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 למה חיי החיים הקשים העולים עליך. אני אומר למה חיי החיים הקשים העולים עליך. אני חברים, ערב טוב לכם, אנחנו עוברים לשורות. עד כמה שידוע לי, שוב אני אומר עד כמה שידוע לי, לפעמים בימים משתנים. שבוע הבא, ב6/6, ההרקדה מתחילה ב6 בערב, באופן חד פעמים בגלל ההרקדה מיוחדת שתהיה. אז תזכרו, שבוע הבא, לא השבוע, יש כאלה שבוע כבר שבוע ב6. אנחנו עם שורות, עם הפנים אל הילדים, הוסיפו לצעדים פעל ופשוט מתחבר. Oh,